בפרשת תולדות כתוב שבשעה שנולדו יעקב ועשיו, כידוע שהיו תאומים, התורה מתארת לנו בדיוק את הלידה. ואחרי כן יצא אחיו, כוונה ליעקב, וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. התורה מתארת לנו בדיוק איך הייתה הלידה. עשיו יצא ראשון, אחר מכן יצא יעקב. כאשר יעקב יצא, הוא תפס את עקב של עשיו. לכאורה, יש מקום לשאלה שהמפרשים שואלים. הרי אין מילה מיותרת בתורה. אין שום אות ותג בתורה שאין בה סודות ומשלים ורמזים לכל סדר הנהגת העולם. מה חשוב לנו לדעת שיעקב תפס את עקב עשיו בשעה שהם נולדו? כתוב, בספרים הקדושים כתוב שיש פה רמז מאוד גדול, שבשעה שיהיה את הדור שנקרא עקבתא דמשיחא, ואז יהיה גלות עשיו, שזה נקרא גלות אדום, ויהיה צער גדול מאוד לעם ישראל. איך אנחנו נוכל להחזיק מעמד בגלות הגדולה שתהיה בזמן עקבתא דמשיחא, שזה בעצם הדור שלנו? מרמזת לנו התורה יסוד מאוד גדול, וידו אוחזת בעקב עשיו. ידו זה הצדיק, זה היד של הצדיק, וכתוב ידו, כתוב בזוהר הקדוש, אל תקרא ידו אלא יודו, היוד שלו, היוד של הצדיק, זה נקרא החוכמה של הצדיק. כאשר נזכה להיות בהתקשרות, בהתחברות עם התורה, עם הדעת והעצות של הצדיקים האמיתיים שמבחינת יעקב אבינו, על ידי זה אנחנו נשמרים בעקבתא דמשיחא. לכן רמזה לנו התורה כבר בתחילת ההולדה של יעקב ועשיו את כל המאורעות שיהיו עד ביאת משיח צדקנו, ועל ידי שיעקב תופס את הדור שלנו, זה הצדיקים האמיתיים שעוזרים לדור שלנו, הן בתפילה והן בתורה, ועל ידי זה אנחנו יכולים להחזיק מעמד באין סוף גלים של עקבתא דמשיחא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.